צר לי, אחמד טיבי, על הדברים שנאמרו פה. פשוט לא יאמן. הבן שלי יצא למילואים היום, השאיר בן חודשיים וחצי, שלא ישן בלילה ולא ביום עם אשתו, כדי לשמור גם עליך. אני לא מצליחה להבין איך הבית הזה לא רועד כשמישהו עומד פה, חבר כנסת, ומדבר סרה בחיילי צה"ל, שנלחמים ומחרפים את נפשם, כדי שאתה תוכל לשבת פה ולחבק את הידיים אחד עם השני. זה פשוט לא יאמן. אין לי מילים לומר את זה. אני חושבת שגם אנחנו, הייתי חברה בוועדת אתיקה, קבענו שוב ושוב שחיילי צה"ל הם מעל הוויכוח הזה, ואי אפשר להאשים אותם. מה שנעשה בעזה, חבל שלא נעשה גרוע יותר. אין בלתי מעורבים. ראינו מה קרה ב7 באוקטובר. ראיתי אנשים עם קביים, נשים מבוגרות עם מקל סבא, נכנסו, בזזו, רצחו, אנסו. על מה אתה מדבר איתי? רוצים גם לשמור עליך. דבר כזה לא היה ולא יהיה. הם הנאצים. וזה פשוט נורא והיום, אסור פה להגיד את זה. את מה שאמר פה חבר הכנסת אחמד טיבי. חיילי צה"ל הם הטוב הצרוף ביותר, ועושים הכל כדי להגן על חיי אדם במדינת ישראל, בין אם הם ערבים, יהודים, צ'רקסים, לא משנה מה. אבל הם נלחמים בכל אויב. והחמאס הם אויב צר ונורא. נאצים, פשוט נאצים. ועכשיו אני אכנס למה שכתבתי בעצמי. אנחנו מתכנסים היום. חבר הכנסת טיבי, היה לך זמן, דיברת, עכשיו זמן שלך. יהרוג כל מי שיעמוד בפניו וירצה לחבל במדינת ישראל, כולל אם הם ישלחו ילדים. ישתמשו בילדים, יצטרכו גם להרוג אותם כי אין ברירה. לפעמים אין ברירה. כן, החמאס שמשתמש בילדים, זה מגן אנושי, מה לעשות? יש עמודים. אני לא מצליחה להבין מה אתה אומר. אם החברים שלך משתמשים בילדים, נשים וטף, כמגן אנושי, אין מה לעשות. הקם להרגך השכם להורגו. ומי שמרחם על אכזרים, סופו שיתאכזר לרחמנים.